תארו לכם עולם בו ישות מסתורית מוחקת כל שנה שכבה שלמה מהאנושות. אין יותר החיים מתחילים ב-50, אין יותר משבר גיל ה-40, כל מי שמעל גיל 34 התאייד מזמן, והשנה תואם של בני ה-33 לקבל בעיטה כואבת לעבר העולם הבא. מבלי שאפילו זכו לשחק ב-GTA 6? אאוץ', וכך זה ימשיך עד שהאנושות כולה תהפוך לזיכרון דהוי. בעולם האפל והמסתורי הזה, אתם חלק מאקספדישן 33, משלחת נואשת שמטרתה לעצור את הישות המכונה הציירת, בתקווה להציל את מה שנשאר מאיתנו, ולתת לדורות הבאים סיכוי לחיות חיים מלאים. האם אקספדישן 33 הוא אכן אחד מהמשחקים הטובים ביותר של השנים האחרונות, או שמדובר באוברהייפ שיצא משליטה? תנו לייק לסרטון, סאבים חדשים, ובואו נתחיל. תודה לאל שהפלייסטיישן 5 שלי שווק חיים. לא באמת, כואב לי עליו מאוד. ועוד יותר על הארנק שלי, כשבקרוב אקנה PS5 Pro. אבל מתוך הטרגדיה יצא גם משהו טוב. חיברתי את האקסבוקס סיריס S שלי, חידשתי את הגיימפאס במטרה לבדוק את אובליביון, ואיכשהו במקום זה התחלתי לשחק במשחק המסקרן השני שיצא ממש במקביל, קלר אבסקור אקספדישן 33. ה-RPG הצרפתי מאת סנדפול אינטראקטיב גרם לאחרונה לזעזוע לא מבוטל בתעשיית הגיימינג. בתקופה בה מפתחות ותיקות ועמידות מודיעות כי הן לא עומדות בעלויות הגבוהות של פיתוח המשחקים שלהן, מעלות מחירים ומפטרות עובדים, צוות קטן ומלא תשוקה הצליח לייצר בתקציב צנוע את אחד המשחקים הגדולים, המרשימים והמענים של השנה, שנותן פייט אמיתי למשחקים של המפתחות הגדולות ביותר. התעשייה כולה עושה חשבון נפש רציני. קלר אבסקור תפס אותי חזק בגרון מהרגע הראשון, ולא הרפה גם עשרות שעות לאחר מכן. הוא נפתח באחד הפרולוגים החזקים שראיתי לאחרונה, והמשיך עם עלילה מרתקת, טוויסטים ענקיים ורגעים מרגשים שהלכו והשתפרו עד הפינאלי הגדול. ויזואלית, המשחק הוא פשוט תענוג לעיניים. העולם פה נראה כמעט כמו ציור חי על קנבס, השלבים והאויבים מציעים גיוון מטורף, וברקע מתנגנות מנגינות צרפתיות שובות לב, שגרמו לי להעריך מחדש סטייל מוזיקלי שחשבתי שפסלתי מזמן. אחד מהסאונדטרקים המוצלחים של 2025, ללא ספק. בדומה למשחקי פיינל פנטזי קלאסיים, העולם של אקספדישן 33 מתפרס על פני מפת עולם ענקית, אותה נחקור יותר ויותר לעומק ככל שנפתח יכולות התניידות חדשות, ונגלה בלוקיישנים מגוונים בהם נתקדם בעלילה הראשית ובתוכן הצדדי. האמת, ממש הופתעתי מכמה אזורים שונים ומעניינים יש בעולם הזה. מעבר לשביל המלך של העלילה הראשית, מצאתי עשרות שלבים עם אויבי אנד גיים מאתגרים ולוט איכותי, שגרמו לי לרצות לגלות כל חור נידח בעולם הגדול. וזאת למרות העובדה שהחקירה במשחק היא כנראה החלק הכי חלש בו. החקירה עצמה מתגמלת, ונתנה לי וייבים חזקים של דארק סולס גם באווירה וגם במראה הקולקטיבולס, אבל חלק מהעולמות די גדולים ומבלבלים, והעובדה שאין במשחק כל סוג של מינימאפ, או דרך לדעת בכלל באיזו אזורים כבר ביקרנו במפה הכללית, גרעו מהחוויה. המפתחים שמו נורות בעיצוב השלבים כדי לרמוז לנו איזה שביל לקחת כדי להתקדם בעלילה, אבל עדיין מצאתי את עצמי עושה במשחק הזה כמות ממש מיותרת של backtracking. בנוסף קיימים לא מעט אתגרי פלטפורמינג קטנים ומיותרים, שרק המחישו כמה יכולות התנועה והקפיצה של הדמויות במשחק לא מדויקות בעליל. בגזרת הבאגים מצאתי את עצמי לפעמים נתקע בסביבה, היו לי לפעמים באגים ויזואליים במעבר מגיימפליי לסצנות, ובמקרים נדירים מאוד קצת שיבוש בתפריטי הקרבות. ממש לא משהו ששובר את המשחק, אבל בהחלט מומלץ שיטופל בעדכון עתידי. בואו נדבר גיימפליי. שונא הקרבות בתורות, שימו לב. בעוד שהמשחק טכנית מכיל מערכת תורות, הקרבות רחוקים שנות אור מלהיות פסיביים. קלר אבסקור הוא משחק מאתגר, ועליכם לעשות מאסטר באמנות הפארי על מנת לשרוד את האתגרים שבדרך.
בתור נמנע פארי סדרתי שבדרך כלל לא מסמפת את המכניקה, אני חייב להגיד לכם שאין הרבה משחקים שגרמו לי ליהנות מפארי טוב כמו אקספדישן. כן כן סאקירו, זה כולל גם אותך. הקרבות דורשים מאיתנו להיות כל הזמן ערניים. חייבים לתזמן מתקפות, להתחמק, להשתמש ביכולות הירייה שלנו ובאולטימייטים של הדמות, וכמובן בעיקר פארי מדויק ומתוזמן היטב, שיאפשר לכם לא רק לא להיפגע מאויב שיכול להוריד אתכם במכה, אלא גם להחזיר לו בקאונטר עוצמתי שיוריד חתיכה נכבדת מהבריאות שלו. ברגע שנכנסים לקצב, זה ממכר ברמות. בואו נדבר על רמת קושי ועל התופעה שאני קורא לה סטורי מוד שיימינג. דבר ראשון, בין אם אתם משחקים ברמה קשה, נורמל או האלק סטורי מוד שיש פה, המשחק מאתגר. ומפתחים יקרים, די כבר עם התיאור המתנסה ברמות הקושי. אני לא שונא אתגרים ולא צריך טיטול למבוגרים. פשוט לא בא לי לבזבז יום שלם על הבוס הגרוע שיצרתם. סליחה. בכל מקרה, באיזו רמת קושי שלא תבחרו, המשחק יהפוך מאתגר ברגע שתסתו קצת מהעלילה הראשית, וקל בהפרש אחרי שתאספו כמה פיקטו חזקים, שאלו חפצים שנותנים לדמויות שלכם תכונות מיוחדות, כמו מתקפה כפולה או ריבייב אוטומטי. הדבר היחיד שבאמת יכול להקל עליכם, הוא שינוי בהגדרות שגורם לזה שלא נצטרך לתזמן את המתקפות ורק את המגננות. ותאמינו לי שגם עם זה, אתם תיפסלו. כשכל בוס או אזור סודי עלול לכלול חפץ שישדרג אתכם בטירוף, סייד קווסטים לא מעניין, או אפילו פריט קוסמטי מגניב עבור הדמויות, לא הרשיתי לעצמי לפספס אפילו פירור אחד מהמשחק. וזה חברים, תמיד סממן עבורי שמשהו פה פועל ובגדול. לסיכום, קלר אבסקור אקספדישן 33 הוא מתחרה ברור על תואר משחק השנה של 2025. זה אחד ממשחקי ה-RPG הטובים שיצאו בעשור האחרון. הוא חכם מבלי להתנסה, מרגש בלי להיות קיצ'י, ארוך בלי להיות חזרתי, ומרשים על אף שנוצר על ידי צוות מצומצם ללא תקציב עתק. אני ממליץ גם למי שלא אוהב קרבות בתורות לתת לו הזדמנות. יש לי ביקורות כלפיו, אבל העובדה שמספר מפתחים מלאי כישרון, שבראש שגדלו כמעריצי פאנל פנטזי וקלאסיקות אחרות, הצליחו לשחרר משחק שיכול להתחרות ראש בראש עם סדרות הדגל של הז'אנר, היא פשוט בלתי נתפסת. באופן אירוני, חלק ממפתחי המשחק הם יוצאי יוביסופט. אפשר אולי להסיק מזה שלמרות מה שמפתחות גדולות טוענות, זה לא התקציב שקובע את איכות המשחק, אלא רק לאפשר לאנשים הנכונים את הכלים שהם צריכים ולתת להם לעוף הכי גבוה שאפשר. כך התחום הגיימינג התחיל, וכך הוא גם צריך להמשיך. הציון שלי לאקספדישן 33, 94. עכשיו תורכם חברים, עומדים לתת למשחק הזדמנות? משחקים כבר? כתבו לי בתגובות. הוא עולה $50 וזמין גם בגיימפאס, אז אין הרבה סיבות להתחבטות. וכמובן, אם אהבתם את הסרטון תנו לייק מכל טוב, ואנחנו נתראה בקרוב בסרטון הבא של גיימסקור. ביי חברים. Clair obscur,